היי, אדריכלים, מעצבים, ודאי אינכם יודעים כי היום עיצוב התאורה מקבל חשיבות גדולה מאוד בתכנון כל פרויקט. אם גם אתם אינכם יודעים עדיין להפיק עיצוב תאורה וואו, וגם אתם מתוסכלים מכך, אז הסרטון הזה בשבילכם. כשהעיצוב שלכם לא מספיק מקצועי, יש פחות לקוחות ופחות הכנסות. מכירים למשל את תחושת ההחמצה כאשר לקוח שלכם מגלה שבבית ממש דומה לשלו, מעצב אחר, הצליח ליצור עיצוב תאורה ממש מדהים ומוצלח יותר משלכם? ואתם חושבים בלב, אם רק היינו יודעים קצת יותר על תאורה, עיצוב התאורה שלנו היה המנצח. זה לא חייב לקרות לכם. שמי נעמי מרגולין, אדריכלית מנוסה ויועצת תאורה אדריכלית כשבע שנים. יוצרת קורס התאורה הדיגיטלי לאדריכלים ומעצבים, לייטמאסטר. אני מתמחה בתכנון תאורה מתקדם, חשיבה מחוץ לקופסה ועיצובי תאורה מקצועיים שהופכים פרויקטים לוואו. אדריכלים ומעצבים שמגיעים אליי לייעוץ מקבלים שלל רעיונות ופתרונות ליצירת תאורה מרהיבה בפרויקטים שלהם, מה שמקפיץ את רמת העיצוב, ממתג אותם כמקצוענים ומביא להם עוד הרבה לקוחות. אז אם גם אתם מרגישים שנמאס לכם לא לדעת איך לתכנן תאורה, או אפילו יודעים קצת על תאורה, אך כשמגיעים לתחום התאורה פתאום מאוד לא בטוחים בעצמכם? וזה גורם לכם להפסיד לקוחות, עבודות ומוניטין מקצועי? וממש הייתם רוצים ללמוד איך מעצבים תאורה באופן מקצועי ולהפיק עיצובים וואו, עם תאורה מדהימה. יש לי בשורה טובה בשבילכם. אתם לא חייבים להמשיך לסבול. בואו לוובינר תאורה דיגיטלי אצלכם במחשב בבית, ללא תשלום. אלפי אדריכלים ומעצבים כבר השתתפו בהדרכות שלי ויצאו עם תובנות חדשות וכלים מעשיים ששיפרו מאוד את תכנון התאורה שלהם באופן מיידי. גם אתם תוכלו להקפיץ את עיצוב התאורה שלכם כבר בפרויקט הנוכחי, ולהביא לקוחות שלא יפסיקו לדבר על העיצובים המדהימים שלכם. זוהי ההדרכה שתעשה לכם את ההבדל בין עיצוב טוב לוואו. הרשמו עכשיו לוובינר תאורה אדריכלית. מספר המקומות מוגבל. נרשמים כאן כדי לתפוס מקום. מחכה לכם להתראות!